דף נ"ז עמוד ב'. עשרים וארבע שורות מלמטה, וחולין שנשחטו בעזרה. אנחנו למדנו משנה, במשנה מבואר אדם שמקדש אישה באיסורי הנאה, והמשנה מפרטת את אותם איסורי הנאה, חלקם של איסורי הנאה כמו שמבואר בתוספות על המשנה, ולכל אחד הגמרא מביאה מקור מאיפה אנחנו יודעים שהוא אסור בהנאה, והמקרה האחרון זה אותם חולין שנשחטו בעזרה, והגמרא קודם כל רוצה לברר מנין אמילי, מאיפה בכלל לקחנו שחולין שנשחטו בעזרה הרי הם איסורי הנאה. אמר רבי יוחנן משום רבי מאיר, אמרה תורה, עוד לא, אמרה תורה, אומרת התורה לגבי שחיטת קודשים, שחוט שלי בשלי, גרסת הבח, שחוט שלי בשלי. אומרת התורה איפה שוחטים את הזבח שלי, את הקורבנות שלי, ושחט את בן הבקר לפני השם. אז מבואר ששחיטה של קודשים נעשית בעזרה. כמו כן, ושלך בשלך. אומרת התורה, כי ירחק ממך המקום. לפני כניסתם של עם ישראל לארץ ישראל, אומרת התורה את אותו בשר תאווה שנאסר לנו במדבר. במדבר אדם שרצה לאכול בשר, אם זה היה בהמה תמה, בהמה שראויה לקורבן, הדין הוא שהוא צריך לבוא אצל המשכן, ולשחוט את זה כקורבן שלמים, ורק כך הוא נאכל. אין אפשרות לאכול בשר חולין, אלא אם כן זה היה בהמה בעלת מום שלא ראויה לקורבן. אבל אם זה בהמה תמה, אז צריך לשחוט את זה בדווקא במשכן. אומרת התורה, אבל כשאתה בא לארץ ישראל, כי ירחק ממך המקום אשר יבחר השם אלוקיך לשום שמו שם, וזבחת מבקרך ומצונך אשר נתן השם לך, כאשר ציוויתיך ואכלת בשעריך. פה התורה מתירה להם את בשר התאווה, ופה מתברר שחולין שלך בשלך, בשעריך, אתה שוחט את זה מחוץ לעזרה. וממילא דורשת הגמרא כן הקש לשון הראשונים. ולכן, מה שלי בשלך אסור, כמו שאותו קורבן שלי בשלך, אם הוא שוחט אותו בעזרה, הרי הוא נאסר בהנאה, ורש"י אומר זו סברה, כי הבהמה הזאת היא בהמת קודשים, ואם אתה לא עשית בו שחיטה, קבלה, הולכה, זריקה, מה מתיר את הבשר? אז הוא נשאר בשר קודשים, בשר האסור בהנאה. שלי בשלך זה שחוטי חוץ, שזה בעצם מסברה, אין לי פסול. אומר רש"י, מה שלי בשלך אסור בהנאה, דמי יתיר הנאה שנאסר במחיים אחרי שאין דמו נזרק. אז רש"י מדבר על האיסור. מאיפה אני יודע שזה דבר האסור? מי אמר שאסור לשחוט קודשים מחוץ לעזרה? אני לא מקומי, אני קורא ברש"י. רש"י אומר, זה נשאר במצב של הקודשי. ממילא אסור בהנאה. אז מאיפה אני לוקח את זה ששלי בשלך אסור בהנאה? התשובה היא כי בעצם קודם זה היה בשר קודשים, המתיר, ועל ידי זה שהוא עושה שחיטה, קבלה, הלכה, זריקה, וכשלא היה שחיטה, הלכה, קבלה, זריקה, אז זה נשאר באיסורו. אומר תוספות, מה שלי בשלך אסור פירש בקונטרס אסור בהנאה לפי שאין להם מי יתירם. דכיוון דהו קדשו, אינם יכולים להיות מותרים, אלא על ידי זריקה דמתרת בקודשים. ואלו שנשחטו בחוץ, אין נזרקים. והקשה הרם, וכמו כן מצינו שזריקה מוציאה מידי מעילה, ואפילו אחי אמרינן, מצטט את הגמרא במעילה י"ב, קודשים שמתו, יצאו מידי מעילה, אף על גב שלא נזרק אדם, אז הנה אני יכול להיות שגם בלי זריקת אדם, וזה מתיר את האיסור. כמו כן נאמר שהשחיטה מוציאה מידי איסור עבר מן החי, ואם ככה, מי אמר באמת שאם הוא שוחט קודשים בחוץ, זה אסור בהנאה? לפיכך פירש הרם,
מה שלי בשלך אסור, ואין להם תורת קודשים לעלות למזבח לפתור הבעלים. אדם מביא קורבן ולא קיים את המצווה שלו על גבי מזבח, ממילא הוא נשאר בחובתו, הוא לא קיים את העולה, את השלמים, את החטאת, את האשם. ולכן אף שלך בשלי. אז גם אם אדם לוקח קורבן חולין ושוחט אותו בעזרה, לא היה להם תורת חולין, ולא חזו להתרה דשאכבו, דהיינו אכילה, אז זה לא מתיר אותו באכילה, ולכן ההקש אף שלך חולין בשלי בעזרה, אסור בהנאה. שואלת הגמרא, אם הלימוד שלנו נכון ויש פה הקש ואין הקש למחצה, זה לא הקש רגיל שאין משיבים על ההקש, אבל זה סוג של הקש, חיבור בין הדברים. אז אם ככה הלשון שנמצא פה. אימה, שואלת הגמרא, אז אם אנחנו באים ואומרים שבעצם יש פה לימוד, מה הדין שלך בשלי? כמו שלי בשלך. אז אם מה שלי בשלך אנוש כרת, אומרת התורה, ואל פתח אוהל מועד לא הביאו להקריב קורבן להשם לפני משכן השם. דם יחשב לאיש ההוא דם שפך ונכרת האיש ההוא מקרב עמו. אז אם אדם שוחט קודשים בחוץ, דינו בכרת. אף שלך בשלי אנוש כרת, אז אם ככה יהיה נכון לבוא ולומר שאם אדם שוחט שלך חולין בשלי בעזרה, דינו יהיה בכרת, ולא מצינו. אומרת הגמרא, וזה הלשון של התוספות הראש. אומר התוספות הראש, אף על גב דאין עונשים מן הדין. איך אתה רוצה ללמוד את זה בדרך של איזה לימוד? הרי לא עונשים מן הדין. היינו עונש בית דין, חידוש גדול. דהיינו מבינה הגמרא שלבוא ולעשות דין של בית דין, זה אי אפשר ללמוד מן הדין. אבל כרת מיתה בידי שמיים אפשר על ידי דין. אמר קרא, ואל פתח אוהל מועד לא הביאו להקריב קורבן להשם ונכרת, על קורבן אל פתח אוהל מועד לא הביאו ונכרת. על קורבן שנשחט בחוץ אנוש כרת, על חולין שנשחטו בעזרה אין אנוש כרת. זאת אומרת שכרגע הגמרא מביאה מה המקור של חולין שנשחטו בעזרה שאסורים בהנאה, מה שלי בשלך נאסר בהנאה, אז גם שלך בשלי אסור בהנאה. אומרת הגמרא, איקא למפרח. מה לשלי בשלך שכן אנוש כרת ומכאן אתה בא? אז דווקא בדבר כזה שאתה אומר שעונשו חמור עונשו כרת, אומרת התורה, אם אתה עושה אותו שלא כדינו, אסור בהנאה. אבל אותם חולים שנשחטו בעזרה שאין דינו בכרת, אם ככה, מי אומר שזה נאסר בהנאה? ולכן חוזרת הגמרא ואומרת, אלא אמר אביי מהכה, באה עכשיו הגמרא לברר, א', מה המקור לאיסור שחיטת חולים בעזרה, ומה המקור לאסור אותו בהנאה כשהוא נשחט בעזרה. עונה הגמרא, נאמר לנו אצל קורבן השלמים 3 פעמים את הלשון ושחטו ושחט אותו ושחט אותו. פעם אחת התורה אומרת את זה לגבי בקר, אומרת התורה ושמח ידו על ראש קורבנו ושחטו פתח אוהל מועד. לאחר מכן אומרת התורה אצל הצאן ושמח את ידו על ראש קורבנו ושחט אותו לפני אוהל מועד, ולאחר מכן אצל העז ושמח את ידו על ראשו ושחט אותו לפני אוהל מועד. ולכן אומרת הגמרא תלת קראי. מה תלמוד לומר? מה למדנו משלושת הפסוקים? אמנם הלשון שמופיע בפנינו יתירי, אבל ברש"י, וכך נראה ברוב הראשונים, לא גורסים את המילה יתירי, ולכן רש"י אומר ושחטו ושחט אותו ושחט אותו. מה תלמוד לומר? לא כתוב יתירי. 3 פרשיות סמוכות זו לזו בשלמים. בראשונה אצל הבקר כתיב ושחטו פתח אוהל מועד, וב2 אצל הצאן והעז כתיב ושחט אותו. מה תלמוד לומר? אלו 3 מיעוטים, דמשמע מכולו זה, השלמים הזה, הבקר, הצאן, העז, נשחט בעזרה ולא אחר. אומרת הגמרא, לפי שנאמר כי ירחק ממך המקום וזבחת. אמרנו, כשהיו במדבר נאסר עליהם בשר תאווה. אם יש לו בהמה תמה הוא לא יכול לבוא ולאכול אותה, אלא אם כן הוא שוחט אותה במשכן. אז לפי שנאמר, אבל בזמן שנכנסו עם ישראל לארץ ישראל, אומרת התורה כי ירחק ממך המקום וזבחת, אומר רש"י, לפי שנאמר כי ירחק וזבחת, ובא כתוב להתיר להם בשר תאווה מי שיבואו לארץ, והם יתרחקו מן המשכן. לפי שבמדבר לא הותר לאכול שום בהמה הראויה להקרבה, אלא על ידי הקרבה.
ולכן באת לארץ ישראל בשעריך, ולכן למדנו בריחוק מקום אתה זובח, חוץ למקדש, חוץ לעזרה, אתה זובח את אותם חולין, ואתה זובח את אותם חולין במקום קרוב בתוך העזרה. פירט, למעט לחולין שלא ישחטו בעזרה, אז יש איסור לשחוט חולין בעזרה. ואין לי אלא תמימים הראויים להיקרב. מנין לרבות בעלי מומין? מכיוון שאותם בעלי מומין בזמן שהיו במדבר הותרו באכילה, רק אותה בהמה תמה ראויה להקרבה נאסרה. אז אולי שהתירה תורה ובאה ואמרה שאסור לשחוט בעזרה, זה נאמר רק למה שהיה אסור במדבר, דהיינו אותה בהמה תמה, אבל בעלי מומין אפשר לשחוט בעזרה. עונה הגמרא, סברה, מרבה אני את בעלי מומין שכן מן הכשר, מכיוון שאותו בעל מום הוא בא מאותה בהמה שכשהיא תמה היא ראויה על גבי מזבח, אז אנחנו באים ואומרים כמו במה מצינו, לא פלום. ולכן כמו שאסור את אותה חולין תמימים לעלות בעזרה, אז גם את אותו בעל מום אסור להקריב בעזרה. מנין לרבות את החיה? שואלת הגמרא, ואם ככה אותה חיה שאין לה מזבח, לא מביאים קורבן מן החיה, מי אומר שגם זה אסור לו לשחוט בעזרה? מרבה אני את החיה שהיא בשחיטה כבהמה, מכיוון שהחיה יש לה דין כמו בבהמה שהיא טעונה שחיטה, מסתבר, שוב, יש מקום להשוות ולומר, כמו שהבהמה אסור לשחוט בעזרה, אז גם חיה שהיא ניתרת על ידי שחיטה, אסור לשחוט בעזרה. מנין לרבות את העופות? עוף כבר לא נאמר לנו בתורה די שחיטה, קיבלנו את זה הלכה למשה מסיני, אולי בדבר הזה מותר לעשות בעזרה. תלמוד לומר, ושחטו, ושחט אותו, ושחט אותו, אומר רש"י, שתי שורות מלמטה. אז רש"י לפני זה מגדיר שהיא בשחיטה כבהמה לגבי בעל מום, המקור דאיתקיש לפסולי המוקדשים בפרשת זאת כאשר יאכל את הצבי ואת האייל, כן תאכלנו הטמא והטהור, מה פסולי המוקדשים, דבר שהיה ראוי לקורבן ונפסל. הדין הוא שלא עולה בעזרה, אף צבי ואייל בשחיטה, וכיוון דבשחיטה איקה למגמר ממני שלא תהיה שחיטתם בעזרה, דכל דבר זביחה, עשה רחמנה. אז מה התשובה של הגמרא? מה זה הפסוקים? אומר רש"י שתי שורות מלמטה, הכי גרסינן בתורת כהנים, תלמוד לומר, ושחטו אצל הבקר, שלמים, ושחט אותו אצל הצאן, ושחט אותו אצל העז. והכנה מגרסינן בספרי ופירושה, חד לחיה, חד לעופות, ואחד לאיסור אכילה בדיעבד. אז אם הוא כבר שחט, גם זה נאסר באכילה. ודקתני מרבה אני את החיה, אבל בברייתא כבר ראינו שיש מקור, מרבה אני את החיה. עכשיו אתה אומר שזה מיעוט מהפסוק. היא לא כתב קראי כלמי מראת לריבוי הבדחוקה. כן, נכון שבדוחק היה מקום ללמוד, אבל יש פסוק שמגלה את הדבר במפורש. בהגאות הבח, במרשל, הגרסה חד לבעלי מומין, חד לחיה וחד לעופות, שזה בעצם עניין של הברייתא. לא רק בהמה תמה שזה פסוק מפורש, בשעריך, אלא גם לגבי בעל מום, שבעצם במדבר היה מותר, גם חיה וגם עוף. וככה רש"י ותוספות בפירוש השני שלו, אומר תוספות עוד יש לומר, תלמוד לומר ושחטו ושחט אותו ושחט אותו לערך 8-9 שורות מלמטה, דמצריך ג' קראי אחד לבעלי מומין, אחד לחיה וחד לעופות, ואיסור אכילה בדיעבד, אז מאיפה אתה יודע שאם הוא שחט בעזרה אסור באכילה? נפקא ליה מקרא דתמימים, דחייך דנפיק לן דאסיר לאכול תמימים, וזבחת ואכלת, כמו חנם יעשו הני, אותו בעלי מומין, אותו שחיטה שנעשית בדיעבד, דנפקא לן דאסור לשוחטן בעזרה, נאמר תקרא דמה שאתה זובח, כי יקולו בין על אותו בהמה שהיא תמה ונשחטה, בין בהמה שבדיעבד הלך ושחט, אסור באכילה. ממשיכה הברייתא. אז כרגע קיבלנו מקור, מי אומר? שחולין אסור לשחוט בעזרה. אחד, יש לנו פסוק מפורש, אומרת התורה כי ירחק ממך המקום, וזבחת איפה? בשעריך. לאחר מכן למדנו מהייתור, מהמיעוט שנאמר אותו אצל השלמים, אחד, מה שפשטות, מה שמקובל ברוב הראשונים, הנוסח השני שנמצא בדברי תוספות, שאני לומד אחד לבעלי מומין,
אחד לחיה ואחד לעוף. אומרת הברייתא, יכול לא ישחוט, ואם שחט יהיה מותר. אתה צודק, אסור לשחוט בעזרה לכתחילה, אבל בדיעבד אם שחט יהיה מותר באכילה. תלמוד לומר, כי ירחק ממך מקום וזבחת ואכלת. מה שאתה זובח בריחוק מקום, מה שאתה עושה מחוץ למשכן, אתה אוכל, מחוץ לעזרה, אתה אוכל. ואתה אוכל מה שאתה זובח במקום קרוב, פרט לחולין שנשחטו בעזרה, שהם אסורים באכילה. ואין לי אלא בהמה תמה, שעליה דיבר הפסוק, שאותו בהמה שהייתה אסורה במדבר, בשר תאווה והותר לנו, ולכן אין לי אלא תמימים הראויים להיקרב נ"ח עמוד א'. עליהם אנחנו באים ואומרים שאכן באמת אסור באכילה גם אם בדיעבד שחט בעזרה. מנין לרבות בעלי מומין שאם הוא הלך ושחט אותם בעזרה, אסור. מי אמר שזה גם נאסר באכילה? מרבה אני בעלי מומים שכן מין הכשר. אז אני בא ואני אומר, מסברה, כיוון שהוא שייך לאותו מין, אותם בעלי חיים תמימים, אותה בהמה תמה, שעליה אמרנו שהיא אסורה באכילה, אז גם זה מאותו המין, גם הוא אסור באכילה. ומנין לרבות את החיה, ומי אומר שאותה חיה, שבעצם לא נאסרה לנו במדבר, כי זה לא עולה על גבי מזבח, מי אומר שגם באופן הזה אם הוא הלך ושחט בעזרה אסור באכילה? מרבה אני את החיה שהיא בשחיטה כבהמה, כיוון שגם היא נעשית דווקא על ידי שחיטה, המטיר שלה זה כמו בבהמה, אז כמו שבבהמה חולין בעזרה אסורים באכילה, גם חיה בעזרה אסורה באכילה. מנין לרבות את העופות, ומאיפה אני יודע שגם בעוף, אם הוא שחט בעזרה אסור באכילה? תלמוד לומר, ושחט אותו מיעוט, ולכן למדנו מפה. אומר רש"י למעלה, שורה ראשונה, כיוון דהתרבו הך מיניה לעניין איסור שחיטה, כמו שביארנו קודם, שלמדנו מפה, חד לבעלי מומים, חד לחיה, חד לעופות, שאסורים בשחיטה בעזרה, ממילא התרבונה מלעניין אכילה כתמימים, ולכן גם לגבי אכילה, יש לזה את אותו הדין שאסור באכילה כמו אותה בהמה תמה. כמו כן, יכול לא ישחוט, ואם שחט ישליכנו לפני כלבים, אז מה קורה עם אותם חולין שאמרנו שאסור לשחוט בעזרה? ואם הוא שחט אסורים באכילה, אבל אולי זה מותר בהנאה ולכן הוא יכול לתת אותו לפני כלבו, תלמוד לומר, נאמר לנו אצל הטרפה, לכלב תשליכון אותו. אותו אתה משליך לכלב, והיא אתה משליך לכלב, אותן חולין שנשחטו בעזרה, למדנו מפה שהוא גם נאסר בהנאה. ולכן אומר רש"י, והיא אתה משליך לכלב, ואחי משתמע חולין מיני. דאילו היקרא מהיר בבשר יצא חוץ למחיצתו. אנחנו מקיימים את הפסוק, על מה הוא מדבר, אומרת הגמרא בחולין בס"ח, מדובר על אותה בהמה שהיא מעוברת, ויצא עכשיו איבר מהעובר מתוך הבהמה. ושם מבואר שגם אם העובר הזה הכניס חזרה את ידו, אנחנו באים ואומרים שהדין שלו, שהוא בעצם אסור באכילה, יש לו דין טרפה. לכן אומר רש"י, ואחי משתמע חולין מיני דאילו היקרא מהיר בבשר יוצא חוץ ממחיצתו, כגון עובר שהוציא את ידו בשחיטת אמו ילפין עלה מהיקרא לאיסורה. מאיפה? ובשר בשדה טרפה. מה קשור עכשיו שדה? למדנו מפה, כיוון שיצא בשר חוץ למחיצתו בגלוי כשדה שאין לו מחיצה, הרי הוא כטרפה ממילא ולא תאכלנו. ומיעט בסייפה לכלב תשליכון אותו, למעט חולין שנשחטו בעזרה, שאתה לא יכול להשליך לכלב שאסורים בהנאה. איך הדרשה? ודריש אחי. אותו הוא דנאסר ביציאת מחיצה, ולכן לכלב תשליכון אותו דמותר בהנאה. ולא חולין שנשחטו בעזרה נאסרים על ידי כניסת מחיצה, ועל ידי יציאה ממחיצה. יציאה ממחיצה מותר בהנאה. כניסה לתוך מחיצה אסורה גם בהנאה. אצלנו זה ישר. אסורים בהנאה. אסורים בהנאה. נכנס לתוך מחיצה, הוא נאסר בהנאה. אצלי כתוב ישר. רש"י. ולא חולין שנשחטו בעזרה הנאסרים על ידי מה? כניסת מחיצה, הם נכנסו לתוך העזרה, לתוך המחיצה.
דאסורים אף בהנאה. מקום לשאלות. אם כך, כל הזמן זה אותו אתה משתיק לשלבים, ולא את זה, מה? נו, את אותו חולין שנשחטו, את אותו שיצא חוץ למחיצה, אותו חולין שהוציא עובר ידו, עליו אנחנו באים ואומרים מותר בהנאה, משליך לכלב, אבל לגבי אותם דברים שבעצם הם תוך מחיצה, חולין שנשחטו בעזרה, הם גם אסורים בהנאה. נמצאנו למדים שלפי השיטה הזאת בגמרא, המקור לחולין שנשחטו בעזרה, א', שאסורים בעצם איסור השחיטה, ב', אסורים באכילה, ג', אסורים בהנאה, כל זה אני לומד מכוח דאורייתא. ועכשיו הגמרא ומביאה מי שחולק. אם לא היה כתוב קודם איסור אכילה, לא הייתי יודע על הנאה, אז הייתי תולה את זה באיסור אכילה. תמיד אני צריך קודם לכתוב איסור אכילה, ואחרי זה אני לומד את האיתור לאיסור הנאה, אלא אם כן נאמר מפורש. אומרת הגמרא, דע לך שכיחינו, פגש מר יהודה לרב יוסף ולרב שמואל ברי דרבא בר חנא דאבקיימא הפיתחא דבי רבא. הוא מצא אותם על הפתח של בית המדרש של רבא. אומר להם מר יהודה, תניא, יש לנו ברייתא, המקדש בפטר חמור, או בשר בחלב, או בחולין שנשחטו בעזרה, מחלוקת תנאים, רבי שמעון אומר מקודשת, והחכמים אומרים אינה מקודשת. אינה מקודשת, זה כפי שלמדנו בדברי המשנה, זה דבר אסור בהנאה, וכיוון שזה אסור בהנאה, הוא לא נתן מאומה לאישה, אינה מקודשת. מהי שיטת רבי שמעון? מזכיר רש"י את כל הגמרא שדיברנו בנ"ז עמוד ב'. הגמרא הביאה באמצע עמוד לגבי פטר חמור, נימה מתניתין דלא כרבי שמעון. ולמה? כי רבי שמעון סובר שמחיים אותו פטר חמור לא נאסר בהנאה, ולכן אומר רש"י, רבי שמעון אומר מקודשת ופטר חמור מחיים. רבי שמעון לטעמי דאמר לאל מותר בהנאה, כי לאחר מיתה, אחר עריפה, גם רבי שמעון מודה שהוא אסור בהנאה ואי אפשר לקדש בו אישה. אותו דבר לגבי בשר בחלב הביאה הגמרא, שהמשנה שלנו דלא כרבי שמעון, כי לדעת רבי שמעון, בשר שהתבשל בחלב הוא אסור באכילה, הוא מותר בהנאה, אז אפשר לקדש בו אישה. ובנוסף, חולין שנשחטו בעזרה, שחיטת רבי שמעון מותר בהנאה. ולמה? אומר רש"י, הוא בחולין בעזרה, כסבר איסורו לאו דאורייתא, לא איסור שחיטתו ולא איסור הנאתו. הוא לא מקבל את הלימוד שאנחנו הבאנו כרגע, לבוא ולומר שיש לזה דין מדאורייתא שאסור לשחוט חולין בעזרה, ואם הוא שחט אסור באכילה ובהנאה, אלא הוא סובר אין איסור כזה בדאורייתא, וממנו גם לא נאסר באכילה ובהנאה. ולא דריש בריחוק מקום הכי, הוא לא דורש את הפסוק כמו שאנחנו דרשנו, אלא מדרבנן. אומר רבי שמעון, מדרבנן יש איסור לבוא ולשחוט חולין בעזרה, והסיבה היא דילמה עתי למימר קודשים שנפסלו לאחר שחיטתם שלא נזרק דמם, וכמיתני מיניו, ועתי ליהנות מקודשים שלא נזרק דמם. מסביר רש"י מה הסיבה לגזרה מדרבנן, מכיוון שהרי אם אני שוחט את אותם חולין בעזרה, ועכשיו אחרי השחיטה זה חולין, מה אני עושה? לוקח ואוכל. האדם שעומד מהצד מבין מה קרה פה, למה לא המשיך לקחת קבלה או לחת זריקה? זאת אומרת, מדובר על קודשים, שמשום מה לא נגמר סדר אבותם כי הם נפסלו, ועם כל זה אני מתיר את זה באכילה, תקלה נוראה. לכן באנו ואמרנו שאותם חולין שנשחטו בעזרה מדרבנן אסורים. מה השאלה? ולכן היא מקודשת, אליבא דרבי שמעון, כי זה איסור דרבנן, זה לא איסור דאורייתא. מדרבנן, כיוון שזה רק איסור דרבנן, אישה מקודשת. אומר תוספות, עליך הכתוב אומר, על חולין שנשחטו בעזרה, רק עוד לא הגענו, מה לעשות שאנחנו מוגבלים בדיבור. שמור וזכור, רק מפי הגבורה זכו. אז אומרת הגמרא, כרגע, קודם כל מה כתוב? אומרת הגמרא, יש מחלוקת, רבי שמעון אומר, שאם אדם מקדש אישה בפטר חמור, מחיים, או בשר בחלב, או חולין שנשחטו בעזרה מקודשת, חכמים אומרים אינה מקודשת. מסקנה אליבא דרבי שמעון,
על מחולין שנשחטו באזהרה לרבי שמעון, לאו דאורייתא, כי אם זה הייתה דאורייתא, אז איך היא מקודשת? הרי זה אסור בהנאה. אומר תוספות למעלה, ואם תאמר המשמע דאיכא איסור דרבנן, דאחי משמע לישנא. ואם כן, איך מקדש בהם? ואמר רב בפרק כמה דפסחים, המקדש משש שעות ולמעלה, ואפילו בחיתי קורדינייתא, חיתי קורדינייתא זה נקרא חמץ נוקשה, דאינם אסורים אלא מדרבנן בשעה השלישית, אין חוששים לקידוש, כי נבין אני רואה שכשיש פה איסור דרבנן, אי אפשר לקדש בו. ויש לומר, דהתה מקמי השעת דאורייתא, מהשישית, דהיינו מתחילת שביעית, זה כבר אסור מדאורייתא, ולשיטת רבינו תם שם. ולכן, אני בא ואני אומר, כיוון שיש בו צד של דאורייתא בהמשך הזמן, אז גם בזמן שהוא אסור מדרבנן, אי אפשר לבוא ולקדש בו. פה שכל האיסור זה רק מדרבנן, אם האיסור רק מדרבנן, אז מדרבנן אסור, אבל עדיין לקדש בו אפשר. מה היא תעשה את זה? תמכור את זה לגוי. חולין שנשחטו באזהרה, למה? לפי רבי שמעון זה לא אסור בהנאה. תמכור את זה לגוי. מה השאלה? בדרך כלל ופה לא. אומרת הגמרא, ורמינו. אם ככה, אני מתנצל, אבל מוכרחים קודם כל מה כתוב, אחרי זה מה היינו רוצים שיהיה כתוב. זה השיטה של רבי שמעון, רבי שמעון חולק על שיטת הגמרא, על המשנה. אנחנו במשנה שלנו אחזנו חולין שנשחטו באזהרה, האיסור, השחיטה, האכילה וההנאה דאורייתא, אומר רבי שמעון אין דבר כזה, יש איסור מדרבנן. אומרת הגמרא, אם כך, יש לי קושיה לרבי שמעון, ורמינו. יש לנו משנה במסכת תמורה, פרק ז' משנה ד' רבי שמעון אומר, חולין שנשחטו באזהרה יישרפו, וכן חיה שנשחטה באזהרה, ומפה השאלה. דהיינו, סתם איסורי הנאה הדין הוא מדאורייתא טעונים קבורה. יש לנו פה משהו שעל זה אני אומר שצריך לשרוף, ולכן אומר רש"י יישרפו, ולא סגי בקבורה, עלמא איסורן מן התורה. אם אתה אומר יישרפו, חייב להיות שאותו חולין שנשחטו באזהרה איסורה מדאורייתא. למה? דאם מדרבנן ממחמירינן כולי היי? מה פתאום לטעון אותו שרפה? למה לא כמו כל איסורי הנאה בקבורה? נהי דבהמה גזרת ופסולי המוקדשים דלונים רקודשים פסולים נגברים. טוב, מילא לגבי בהמה, שזה דבר שעולה על גבי מזבח, ואם הוא שחט את אותו חולין באזהרה, אז אדם יתאה לומר שהנה כמו קודשי, למה לוקחים את זה לקבורה? כי זה קודשי. הוא יתאה לחשוב שהדאורייתא כתוב שאותם קודשים שנפסלו דינם בשריפה מדאורייתא, יבואו לטעות, באו רבנן ואמרו תתנהג עם זה כמו בדאורייתא שריפה. אלא חיה? עיקר איסור הדידי לאו דאורייתא, הרי ברור שכל האיסור שלה זה חולין שנשחטו, זה רק מדרבנן. וזה לא דבר שעולה על גבי מזבח, אז לא יבואו לטעות פה בקורבן. מאיכי תייסי? מה פתאום לשרוף? עלקה למגזרת וקודשים, ולמה היא בשריפה? ואפילו בקבורה הייתי שואל למה לקבור אותה, הרי זה לא נאסר בהנאה מדאורייתא, אלא ודאי איסורן מן התורה, ושריפתם מדברי סופרים בבהמה גזרו, נלמד תלמד קודשים פסולים לקבורה, ואחרי שרבנן גזרו על הבהמה, לא פלוג, באו ואמרו הוא הדין בחיה, כדי שלא תטעה בחולין שנשחטו באזהרה. אם כך לגמרא יש קושיה, מצד אחד רבי שמעון אומר שאפשר לקדש באותם חולין שנשחטו באזהרה, דהיינו דרבנן, ואותו רבי שמעון אומר יישרפו בחיה, דהיינו דאורייתא. ישתקו, לא ידעו מה להשיב. עטו לקמי דרבא, והביאו לו את השאלה של מר בר יהודה. מר יהודה שאל קושיה אדירה, סתירה מרבי שמעון לרבי שמעון, דאורייתא או דרבנן? אמר לו, פלגה או כמנחו. אומר רש"י, מה זה פלגה? קנטרן רגיל לחלוק על חבריו, והקנטרן הזה שאל אתכם. הכה במאי עסקינן, מה שאמר רבי שמעון, שהמקדש בחולין שנשחטו באזהרה מקודשת, כגון שנשחטה ונמצאת טרפה. לא מדובר בסתם חולין שנשחטו באזהרה, כי סתם חולין שנשחטו באזהרה, כמו שמבואר במשנה, גם רבי שמעון מודה דאורייתא, ולכן אי אפשר לקדש בזה אישה. המקרה המדובר שם, שעל זה הבאנו את הברייתא, דעת רבי שמעון מקודשת, מדובר שנשחטה ונמצאת טרפה, ואז רבי שמעון לטעמי דתניא, השוחט את הטרפה, אדם יודע שיש פה טרפה, רואה שנחתכו רגליה, והוא הולך ושוחט, וכן השוחט ונמצאת טרפה, הוא שחט,
אחרי זה פתחו, מצאו בבני מים שהייתה טרפה עוד לפני שחיטה, זה וזה, בין אם הוא שחט טרפה או נמצאת טרפה, חולין בעזרה. רבי שמעון מתיר בנה והחכמים אוסרים. אז במקרה כזה שיש לפנינו טרפה, וכפי שבעצם מבואר פה, דעת רבי שמעון, אותה שחיטה של הטרפה לא נקראת שחיטה. וכיוון שזה לא מוגדר כשחיטה, ממילא אנחנו באים ואומרים, זה לא חולין שנשחטו בעזרה. אז אין להם את האיסור דאורייתא, אז אפשר לקדש בזה אישה, זה לא נאסר בנה. ולכן רש"י אומר אחא במאי עסקינן, דאמר רבי שמעון מקודשת שנמצאת טרפה, ורבי שמעון לטעמי דאמר לעניין כיסוי אדם. ואותו דבר ואותו ודנו ותשלומי 4 ו5 שחיטה, תאנה ראויה לאכילה, לא שמה שחיטה. וכל חיוב ואיסור הבא על ידי שחיטה אינו חל עליה. הילקח איסור חולין הללו על ידי שחיטה בא עליה. ועליו שחיטה היא, הרי מה אמרה התורה? אסור לשחוט חולין בעזרה. אבל זה לא שחיטה, כי זה טרפה. זה לא שחיטה, אז זה לא נאסר בנה. אז ממילא אני יכול לקדש בזה אישה. המשנה מדברת בחולין שנשחטו בעזרה כדת וכדין. דבר הזה אסור בנה, ממילא אי אפשר לקדש בו אישה. מה עם בשר וחלב? בשר וחלב רבי שמעון חולק בשיטה. והבאנו לאל, אתמול אמרת, נ"ז עמוד ב'. אומרת הגמרא, שיטה, אז המשנה שלנו זה לא כרבי שמעון. כי המשנה אומרת אסור בנה, רבי שמעון אומר אסור באכילה, מותר בנה. אותו דבר. מחיים אמר רבי שמעון, הגמרא הביאה, בנ"ז עמוד ב'. פטר חמור אסור בנה דברי רבי יהודה ורבי שמעון מתיר. המשנה זה לא כרבי שמעון, תרצה הגמרא, זה מחיים, אבל לאחר מיתה גם הוא מודה. חכמים מוסרים גם את המקרה כי הם סוברים שזה שחיטה, זה כמו כל חולין שנשחטו בעזרה, כן? נשאר בדין שלו. למדנו בספר של המשנה מחרן את אותם איסורי הנאה, וקידש בדמיהם מקודשת, כי איסורי הנאה לא תופס את דמיה. אז הדמים הם חולין, אפשר לקדש בזה אישה. שואלת הגמרא מנהלן, מאיפה אני יודע שבאותו איסורי הנאה לא תופס את דמיו. עונה הגמרא, מדגלי רחמנא בעבודת כוכבים והיית חרם כמוהו. אומרת התורה, אם אדם הולך ומוכר את אותו עבודה זרה ומקבל מעות, גם המעות נהיים חרם, אסורים בהנאה. כל שאתה מהיה ממנה, כל דבר שאתה מוציא מתוך עבודה זרה, הרי הוא כמוהו, יש לו דין של חרם, והדמים נעשים איסורי הנאה. מכלל וכל איסורי הנאה האחרים שבתורה, נשארו, דהיינו לא תופס את דמיה. שואלת הגמרא ונאילף מיני, אז בוא נלמד מפה בעניינה. אז נלמד מפה לכל התורה שאיסורי הנאה תופסים את דמיהם. עונה הגמרא משום דעה ועבודת כוכבים ושביעית שני כתובים הבאים כאחד. וכל שני כתובים הבאים כאחד מן מלמדי. זה בכלל שמור וזכור. אומרת התורה יש לנו שביעית, וגם שביעית תופסת את דמיה. מאיפה אני יודע? עבודת כוכבים הדה מרן הבאנו והיית חרם כמוהו תופס את דמיה. שביעית מהי? אומרת התורה יובל היא קודש תהיה לכם, ויובל ושביעית דין אחד להם. ומה נאמר פה? קודש תהיה לכם. מה קודש? תופס את דמיו, אדם פודה בהמת קודשים, אדם פודה בדק הבית, הדמים נהיים קדושים, והחפץ יוצא לחולין. אף שביעית תופסת את דמיה. ממילא, אדם הלך ומכר פירות שביעית, אחר זמן הביור, המעות טעונים ביור. אם הקודש תופס את דמה ויוצא לחולין, רגע, אבל החפץ נהיה חולין. אף שביעית תופס את דמיה ויוצא לחולין, אז אולי גם הפירות שביעית יהיו מותרים. תלמוד לומר, תהיה. יובל היא קודש תהיה, בהווייתה תהיה, היא נשארת בקדושתה. כיצד? לקח בפירות שביעית בשר. אילו ואילו, גם הפירות, גם הבשר, מתבארים בשביעית. בהגיע זמן הביאור, כלה לך היה מן השדה, כלה לך מן הבית. מה קורה אם הוא לקח בבשר דגים? יצא בשר, נכנסו דגים. למה? כי מה שאני לומד שתופסת את דמיה זה באיסור עצמו, בפירות, בשביעית. אבל חילופיהם וחילופיהם יוצאים לחולין. לכן, אם עכשיו לקחת בבשר דגים, הדג נהיה הקדוש בקדושת שביעית טעון ביאור, הבשר יצא. מה קורה? לקח בדגים יין, יצאו דגים, נכנס יין. קנה ביין שמן, יצא יין, נכנס שמן. הכיצד? אחרון נתפס בשביעית, ופרי עצמו אסור. אז הוא נשאר בהווייתו, והוא תופס את דמיו שאחרון יש עליו דין ביאור, ומכיוון ששביעית ועבודה זרה שני כתובים הבאים כאחד, לכן בשאר איסורי הנאה אין תופס את דמיה.
אז אם הוא מכר איסורי הנאה וקידש, מקודשת. שואלת הגמרא, ניחא למאן דאמר אין מלמדים, שני כתובים. אלא למאן דאמר שני כתובים מביאים כאחד מלמדים, מה איכא למימר? אז בוא נלמד מכאן, מעבודה זרה ושביעית, שאכן איסורי הנאה תופסים דמיהם. עונה הגמרא, זה לא סתם שני כתובים, מיעוטי כתיב. כתיב אחא לגבי עבודה זרה, כי חרם הוא ולא אחר. וכתיב אתה בשביעית יובל היא אין. דהיינו, אכן באמת, אותו שביעית, אותו עבודה זרה, אכן באמת נשאר תפוס בקדושתו, מידי אחריני, אבל סתם איסורי הנאה, לא, שם אנחנו לא אומרים שתופס את דמה, ולכן, אומרת המשנה, מכר וקידש בדמיהם, מקודשת. תוספות רק דל, למה זה נקרא שני כתובים מביאים כאחד? לכאורה לא יכלתי ללמוד אחד מהשני. שלושה, גם הקדש. הקדש לא תופס את דמיו. לא, אבל הוא נשאר בקדושתו. אז אנחנו לא לומדים תמיד בקודשים, לפי מעלתו. אומרת המשנה, המקדש בתרומות, יש לפניו תרומה גדולה, תרומת מעשר, חלה, או במעשרות, מעשר ראשון, מעשר עני, ובמתנות, מה קורה אם הוא מקדש בזרוע לחיים וקיבה, ובמי חטאת, מה שניתן אפר פרה אדומה עליהם, ובאפר עצמו של אותו חטאת של פרה אדומה, הרי זו מקודשת ואפילו ישראל. גם אם ישראל עושה מעשה, זה שייך לכהן. אומר רש"י, לפני השורות הרחבות, למטה, וכפל כדעתך אף על פי שאין בכל אלו, אלא טובת הנאה שבידו. הרי בעצם מה יש לישראל בתרומה במעשר? הזכות להחליט למי לתת. ממילא יכול להיות שיבוא איזה מישהו וייתן לו כמה גרושים, כדי שהוא ייתן את זה לכהן מסוים, ללוי מסוים. וגם היא לא זכתה אלא בטובת הנאה. מה היא מקבלת? את הזכות לבוא ולתת. שהיא צריכה להתנם לכהן במעשר ללוי, מקדשה בטובת הנאה זו, דכסבר טובת הנאה ממון. אז התנא במשנה סובר טובת הנאה ממון, ולכן אנחנו רואים שהיא מתקדשת. אמרו לה, טובת הנאה אינה ממון. באו לה ואומר, מה פתאום, טובת הנאה לא ממון, זה פעם צריך לעמוד על הדברים, זה נמצא באחרונים, לא בראשונים. למה באמת טובת הנאה אינה ממון? הרי אנשים משלמים על זה. אדם מוכן לשלם, אני יש לי 100 קילו של תרומה, שווה לי לתת לך 10 שקלים, 15 שקל, 100 שקל, תן את זה לחתן שלי, תן את זה לביתי. ממילא באה הגמרא ואומרת, יש שיטה תולה, טובת הנאה אינה ממון. הייתי ורבי אבא לאולה, יש לנו משנה, אולה הוא המורה, המקדש בתרומות ובמעשרות, במתנות, במי חטאת, באפר פרה, הרי זו מקודשת ואפילו ישראל, בהכרח שטובת הנאה ממון. אחרת מה פתאום היא מקודשת לישראל שיש לו רק טובת הנאה? אמר לי, עונה לו על זה אולה לרבי אבא, הכה בישראל שנפלו לו תבלים מבית אבי אמו כהן, מדובר בירושה. הסבא כהן השאיר להם ירושת תבל, וכסבר מתנות שלו הומו כמי שהומו דמיה. והוא סובר שבעצם אותו כהן גם שהוא לא הרים את המתנה, זה כאילו שהוא הרים. כהן שמפריש תרומה, מי מקבל את התרומה? הוא עצמו, הוא כהן, הוא זוכה בתרומה. ממילא פה בעצם הוא קנה, הוא קיבל כבר תרומה, זה שלו, זה לא טובת הנאה. הוא מוכר את זה ומקבל על זה דמים, לכן האישה מתקדשת. אז למה אני צריך לספר מתנות שלא הורמו? תגיד שכבר הורמו, ירש מהסבא תרומה. אומר רש"י שורה אחרונה בעמוד, והוא הדינא מדמצי לוקמא בתרומה שנפלה לו מבית אבי אמו כהן. אלא הקשה אם כן, מהי כמשמע לן מתניתין פשיטא דמקודשת, מה זה שלו, זה ממונו. אז למה שהוא לא יוכל לקדש? לכן דיברנו על אירוע כזה שיש בו חידוש. החידוש הוא שאפילו שלא הורמו המתנות כמי שהורמו. אומרת הגמרא, באי מן רב חייא בר אבי מרב הונא, טובת הנאה ממון או אינה ממון? אמר לי, תניתוח, זה משנה, המשנה שלנו מקדש בתרומות ובמעשרות ובמתנות, במי חטאת, באפר פרה, הרי זו מקודשת, ואפילו ישראל, הנה אתה רואה, טובת הנאה ממון, כי מה יש לו לישראל בתרומה, מה יש לו במעשר, טובת הנאה. אומרת הגמרא, אמר לו, עונה לו רב חייא ולאו וקמינא בישראל שנפלו לצבלים מבית אבי אמו כהן, איזה ראיה? המשנה לא מדברת במקרה של טובת הנאה, המשנה מדברת באופן שהוא ירש תרומה, הוא ירש מעשר, זה ממונו. מי אומר אבל מה הדין של טובת הנאה? אמר לי, אומר לו רב הונא לרב חייא בר אבי נ"ח עמוד ב', הוא צעק, איכסיד. אז הוא התבייש. אומר רש"י למעלה, מוצא אתה משמע זו, נראה שאין אתה חכם בה. הנה מי? קטיל קניה באגמה. כשרוצים לדבר על המארץ, אומרים קט לקניה. חותך קנים. למה? על השם הוצא ודפנה.
אומרת הגמרא, הוא סבר, הוא רב חייא שהתבייש, משמעתה קמה לו, הוא הבין שאומר לו, אתה עם הארץ, יצאת מהשמועה, אתה לא מבין את הדברים. והאמת היא, אמר לאחי כאמינה, ואז הוא מסביר לו, מה אתה מתבייש? אתה יודע מה אמרתי לך? הוצא, מה זה? אתה מדבר כמו רב אסי דהוצל קאי כבתך. יש לך שיטה מסייעת שהמשנה מדובר במקדש בתבלים שנפלו לו מבית אבי אמו כהן, וממילא מדובר שהוא ירש תרומה, הוא ירש מעשר, ולכן מקודשת, אכן באמת טובת הנאה, אפשר שאינה ממון, אין לי ראיה, ולכן אומרת הגמרא, נימה קטנוי. לכאורה הדיון הזה, האם טובת הנאה ממון או אינה ממון, יסודה במחלוקת תנאים. הוצא ודפנה, זה ביטוי לקטנים. נימה קטנוי. הגונב תבלו של חברו משלם לו דמי תבלו של חברו, דברי רבי. כדי לא לעכב נאמר בקצרה, אדם שגונב תבל של חברו, צריך לשלם לו הכל, כולל החלק של התרומות ומעשרות, כל התבל. יש מחלוקת ראשונים שהובא בריטב"א, רמב"ן וכולי, האם הכוונה היא משלם לו דמי תבלו, הוא צריך לשלם לו את הטובת הנאה של התרומות ומעשרות, או משלם לו, הריטב"א מביא בפירוש השני, וכך הוא מקיים שהוא צריך לתת לו את כל התרומות ומעשרות הגנב. מאידך, זה רבי. רבי יוסי בר יהודה אומר, אינו משלם אלא דמי חולין שבו, מה גנבתי לך? את החלק של החולין, התרומה זה לא אתה, המעשר זה לא אתה, זה שייך לכהן. יבוא אצלו כהן, יגיד לכהן, אדוני, לך אני לא רוצה לתת למישהו אחר, זה ממון שאין לו טובים. ולכן אומר רש"י, לדמי חולין שבו, אבל בתרומה ומעשר, שורה שנייה מההצהרות. אבל תרומה ומעשר אמר ללאו בעל דברים דידיה. וכשיבוא כהן גם הוא לטובו ידחו ויאמר לו, לא לך את ננקים לאחר. אומרת הגמרא, מה אליו? אז מה המחלוקת? והקא מפלגי. דמר סבר אומר רבי טובת הנאה ממון, ולכן גנבת לי גם את החלק של הטובת הנאה. תחזיר גם את החלק של התרומה ומעשרות. ומר סבר רבי יוסי בר יהודה טובת הנאה אינה ממון, אז הוא לא גנב ממנו את התרומה והמעשר, תחזיר רק את החלק של החולין. אומרת הגמרא לא. אפשר דכולי עלמא טובת הנאה אינה ממון. וממילא יהיה קשה לנו על רבי, למה אתה אומר שהוא מחזיר לו גם את החלק של התרומה ומעשרות? ואחא בדברים שנפלו לו מבית אבי אמו כהן, ובמתנות שלא הומו כמי שהומו דמיין, גם הפליגו. מר סבר אומר רבי כמי שהומו דמיין, אז בעצם יש פה תרומה שלי, מעשר שלי, כי אני ירשתי את זה מהסבא, ולכן תחזיר, גנבת לי. ומר סבר רבי יוסי בר יהודה עליו כמי שהומו דמיין, אז מה גנבתי לו? חולין, התרומה לא שלך, המעשר לא שלך, את זה אני לא מחזיר. והיא בהתאם האפשרות שנייה דכולי עלמא כמי שהומו דמיין, ואכן באמת זה נקרא ממון של הישראל, וטובת הנאה אינה ממון. אז מה הדיון? ואחא בדשמואל כמפליגים. דהיינו, לכולי עלמא לאו כמי שהורמו. פה אני אומר לאו דכולי עלמא כמי שהורמו דמיין. אז אם כמי שהורמו, מה הדיון? ואחא בדשמואל כמפליגים. דאמר שמואל חיטה אחת פותרת את הקרי. מר איתלה דשמואל, אומר רבי, אני הייתי נותן חיטה אחת. באה הגמרא ואומרת, והיא בהתאמה, לא מדובר באחד שנפל לו ירושה מבית אבי אמו. מדובר באדם שיש לו פירות תבל, שלו. השאלה אם אני יכול להגיד, אני הייתי נותן חיטה אחת, והשאר שלי, ולכן תחזיר לי את כל התרומה, כי אני הייתי פותר עצמי בחיטה אחת. ומר סבר, בא רבי יוסי בר יהודה ואומר, לית לדשמואל, ולכן אתה פטור מלהחזיר את החלק שלא שייך לו. מה זה כמישהו? אומר רש"י, עוד יותר קל, והיא בהתאמה, דכולי עלמא כמי שהורמו דמיין, וטובת הנאה אינה ממון, ואחא לא דנפלו לו מבית אבי אמו כהן עסקינן, אלא שגדלו בארצו. ותמא דרבי משום דאיתלא דשמואל דאמר חיטה אחת פותרת את הקרי, הילקח אמר לבעל התבל על הגנב, כולה דידיהו. למה? דפטרת נפשי בחיטה אחת לתרומה. וכי פליג רבי עלי דרבי יוסי בר יהודה בתרומה לחודה פליגי, שאלתם. על מה הם חלוקים? רק על תרומה. אבל במעשר מודד אליו בעל דברים ידידיהו, כי במעשר הוא צריך לתת את כולו. זה לא כתוב. מדובר בתבל. נו. לא, צריך להחזיר לו את התרומה. לא תרומה ולא מעשר. המעשר לא קשור אליך. למה מה אתה קשור למעשר? טובת הנאה אינה ממון, מה אתה מחותן איתי? לא מחזיר. לא מחזיר. דמי תבלו, מה זה דמי תבלו? אומר רש"י, כל הדיון זה רק בתרומה, אבל במעשר מודד אליו בעל דברים דידיהו. נותן לו דמי תבלו, הכוונה ביחס לתרומה ולא ביחס למעשר. מי אומר? מה לעשות שאנחנו סמוכים על רש"י, שלא מבינים. אומר לך רש"י, זה המשמעות, ודאי שאת המעשר לא, כמו שאתה מבין גם רש"י. והיא בהתאם התירוץ שלישי,
דכולי עלמא בין לפי רבי בין לפי רבי יהודה איתלי דשמואל, חיטה אחת פותרת. ואח היינו תעמד רבי יוסי בר יהודה, אז למה הוא צריך להחזיר לו את הכל הגנב? דקמסינון רבנן, לפני זה, סליחה, שורה ראשונה ברחבות, דכולי עלמא לתלו דשמואל, חיטה אחת אינה פותרת. אז למעשה התרומה לא שלי והמעשר לא שלי. ואח היינו תעמד רבי, למה הוא צריך להחזיר את הכל? תכנסו רבנן לגנב, שלא יחוטא נזכר, גם גנב וגם יקבל את התרומות ומעשרות, שלם חזרה הכל. למי? יבוא הכהן אומר לו לאו בעל דברים דידיית, אז כנסנו אותו להחזיר הכל לבעל הבית. והיא בהייתם התירוץ רביעי דכולי עלמא איתלי דשמואל, חיטה אחת פותרת. אז למה לפי רבי יוסי בר יהודה לא יחזיר? ואח היינו תעמד רבי יוסי בר יהודה, תכנסו רבנן לבעל הבית, דלא יבא אלי לישוי לתבלעי. למה אתה השהית את התבל ולא הלכת ונתת תרומה בזמנה? הגמרא. תנן, יש פה אוקימתות, יש לנו עכשיו גמרא, כמו בכל מקום, יש אוקימתא לקיים את המחלוקת. תהיה יועץ של הגמרא, אבל הגמרא אומרת, זה מה שכתוב פה, מאוד יפה. תנן, אומרת המשנה, למדנו במשנה ובזה אנחנו מסיימים, המקדש בתרומה או במעשר או במתנות, זרוע לחיים וקיבה, או במי חטאת או באפר פרה, הרי זו מקודשת, ואף על פי שהמקדש היה ישראל. ורמינו, יש לנו משנה בבחורות. אומרת המשנה כ"ט עמוד א', הנוטל שכר לדון, דיניו בטלים. דיין שנוטל שכר על הדין, אינו דין. להעיד עדותו בטלה, ויש לשון בראשונים, עדותיו, כל מה שהוא העיד עד היום בטל. להזות ולקדש, להזות על אותו טמא, או לקדש טמא חטאת עם האפר, מימיו ממי מארה, סרוכים, ואפרו אפר מקלה, כמו אפר שריפה. זה לא עובד, זה לא פועל. שואלת הגמרא, סתירה. אצלנו במשנה משמע שאפשר לקדש בזה אישה, זאת אומרת, זה דבר ששווה ממון. ופה אתה אומר, זה דבר שלא משלמים עליו, הוא לא שווה ממון. אמר אביי לא קשיא. כאן המשנה שלנו בשכר הבא ומילוי. המשנה מדברת על אחד כזה שהולך להביא את המים עכשיו מהמעיין. כל הטרחה הזאת הוא לא עושה בחינם. אדם שהולך להביא את אותו אפר, שכר, ההולכה הזאת אכן באמת מותר ליטול, זה שווה כסף ובזה הוא מקדש. כאן, לגבי מה שמצאנו במשנה בבחורות, בשכר הזהב וקידוש עצמו, שאין בזה טרחה, ושאין זה בטרחה, לא נוטלים על זה מעות. דיקנמי, זה גם מוכח מלשון המשנה, דקתני, הכה, מה? במי חטאת, באפר פרה, עוד לפני שזה אפקטיבי לעבור ולעזות עליו, זה עדיין במצב של מי חטאת, ועדיין במצב של אפר פרה, זה לא מחובר יחד. וקטן יתם, אבל בבחורות להזות ולקדש, לעשות את הפעולה של הטהרה. שמע מינה שאכן אין סתירה ביניהם, כשיש פה מקום לטרחה, יש מקום לממון מקודשת, שאין פה מקום לטרחה, זה דבר שעושה שלא כדין, אז הנה מקודשת. הדרן